בעזרת השם, היום זה מינוס בשבילי שאיחרתי, שבוע הבא נתחיל בעזרת השם ברבע לעשר. נמשיך במעשה שהתחלנו שנקרא מעשה מחיגר ונזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר ונמשיך מהמקום הזה. החיגר, שרבנו מרמז בסיפור שהחיגר זה למעשה נשמות ישראל בדור האחרון, בדורות האחרונים, שזה נקרא תיקון הרגלין, שאנחנו מאוד מבולבלים, מאוד מאוד מבולבלים, מאוד מעורבבים עם העולם הזה, שיגונות העולם הזה, אם זה מצד תאוות, אם זה מצד רגשות של העולם הזה, שמאוד מבלבלים, מבלבלים אותנו, ודווקא במקום הזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, שהאדם מאוד קשה לו למצוא את הדרך שלו. כי ברגע שאדם מבולבל, אם מצד תאוות, אם מצד רגשות, שהוא מבולבל בעולם הזה עם הרגשות, אוהב, שונא, כועס, מוכל, כל הרגשות שלנו מבולבלים, מאוד מאוד קשה לאדם למצוא את הדרך האמיתית שלו, איך, איך לתקן, איך לחזור בתשובה, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, וזה הנאמן שבסיפור, שזה הצדיקים שהם באים ועוזרים לנו למצוא את הדרך למעשה לחזור בתשובה. והרבה פעמים אנחנו מזכירים, רבנו מזכיר, רבי נתן בתוך הסיפורים, התורות, שלמעשה עיקר הסיוע שלנו לחזור בתשובה זה מכוח הצדיקים. אז קצת, קצת צריך להסביר למה, אנחנו, למה למעשה הבעל שם טוב וכל תלמידי הבעל שם טוב העמידו כמעט את כל היסוד של הדרך והתשובה על העניין של הצדיק שהצדיק מדריך אותנו מכוון אותנו מאיר לנו את הדרך אבל למעשה צריך לדעת שהעניין הזה שהצדיק עוזר לנשמות ישראל זה לא מתחיל באמת מהחסידות אלא זה הרבה לפני החסידות רבנו הרי הקדוש כותב את זה באריכות גדולה מאוד בספרים שלו ובאמת זה עוד הרבה הרבה לפני כי תמיד היו נשמות זה נשמות מיוחדות שיש בזה סוד בנשמות האלה שנקראים סודה זיאר העילה, כך זה מובא בזוהר ובכתבי רבנו ארי, זה נשמות מיוחדות שכל עניינם זה לעזור לעם ישראל לחזור בתשובה ולהתקרב לחזור ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. רמז לדבר מובא בפרשה שקראנו בשבוע שעבר, זה כתוב שיהודה אמר ליעקב, שהוא ביקש ממנו תיתן לי את בנימין אני ארדת אותו למצרים, אז יעקב פחד על, על בנימין, אז מה, מה, מה יהודה אמר לו? יהודה אמר ליעקב, לי, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אני ערב לו. אז רבי נתן כותב בליקודי הלכות שזה הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אני ערב לנשמות ישראל, תבקש אותם מהידיים שלי, הכוונה, כל העניין של הצדיק יורד לעולם כדי לעזור לנו למצוא את הדרך שלנו. זה תמיד היה, זה תמיד היה נכון הדבר הזה, מכיוון שבאמת באמת יש בזה שורש מאוד מאוד עמוק, מאוד פנימי שמתחיל מחטא הדם הראשון. שהזוהר שה הז ויותר רבנו הרי קדוש מסבירים שבחטא הדם הראשון היו כלולות כל הנשמות ורוב רוב הנשמות נפלו בגלל חטא הדם הראשון נפלו לתוך מק מקומות שנקרא מקומות הקליפות וברגע שהנפילה היא מאוד גדולה האדם כבר לא יכול בכוחות עצמו לעזור לעצמו הוא לא יכול לצאת הוא צריך מישהו שיבוא ויושיט לו יד ויעזור לו לצאת מהמקומות האלה לכן הצדיקים הגדולים שהיו מימות עולם שזה מתחיל מאברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון ודוד זה, זה הצדיקים שלמעשה הצדיקים הראשונים שבאו לעזור לנשמות ישראל לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא זה צריך לדעת שהעניין של הצדיק שעוזר לנשמות ישראל זה היה למעשה מחטא אדם הראשון כל הדורות יש את הבחינה הזאת רק מה שרבנו למעשה הבעל שם טוב התחיל לגלות את זה, אחר כך רבנו ועוד צדיקים שבדורות שלנו בגלל שאנחנו ירדנו לבחינה שנקראת פגם הרגלין לכן מאוד מאוד קשה לאדם למצוא את האמת למצוא את הדרך שלו בלי שיעזרו לו מבחוץ אנחנו חייבים שיעזרו לנו מה הסיבה? הסיבה כי כל אדם כן יכול לדעת את האמת כן יכול למצוא את האמת אלא ש... צריך לדעת יש בזה כלל מאוד גדול שכמעט כל התורה וכל העולם עומד על הנקודה הזאתי שזה ההתמודדות שבתוך כל אחד מאיתנו בין השכל ללב בין החוכמה הדעת לבין עולם הרגשות. בעל התניא כותב לא נברא השכל בחוקו ובטבעו אלא כדי שישלוט על הלב זאת אומרת הלב זה, זה שם אנחנו מרגישים את כל הדברים שם זה החוויה של החיים זה בלב מה שאדם מרגיש בלב שם העונג, שם השמחה, שם העושר, מה שאנחנו מרגישים בלב. זה, מצד אחד זה מעלת הלב, מצד שני, מה החסרון של הלב? עולם הרגש שלנו לא יודע להנהיג, הוא לא יודע להנהיג אותנו בדרכים נכונות. למה? רגש, פעם רוצה ככה, פעם רוצה ככה, פעם הוא שמח, פעם עצוב. לכן הלב צריך את השכל שינהיג אותו. מה האחיזה של היצר הרע? שהוא משתלט על הרגשות שלנו, שהשכל לא ינהיג את הלב. לכן אדם יכול... אנחנו יכולים לראות בדוגמאות פשוטות, אדם שמע או קרא שלמשל מידת הכעס מידה מאוד לא טובה, בסדר הוא כבר שמע את זה בשלושה שיעורים, הוא קרא את זה בשני ספרים, הוא כבר ברוך השם הוא אדם מוכשר הוא יכול למסור שיחה לאלף איש, להסביר כל מי שכועס כל מיני גיהנום שולטים בו, זה מידה מאוד רעה מאוד מקולקלת, אלף איש שומעים מרותקים שיחה של שעה כמה, כמה זה לא טוב מידת הכעס, הוא יצא הוא בא הביתה זרקו לו חץ כוונה מסוג החיצים שמדי פעם זורקים לנו. יש חצים שלא פוגעים בנו, אבל יש חצים שפוגעים בול. בדיוק עבר את כל הבגדים, הגיע בדיוק לנקודה של הלב הכי רגישה, באותו רגע האדם מרגיש, זה רק תיזהרו, תיזהרו. אדם אומר אני יכול להחריב את הבית בשנייה אחת, פתאום אדם מרגיש, זה שהוא לא זורק צלחות זה לא שובר את הכלים, לא שובר לא, לאישה את הראש, זה סייעתא דשמיא הייתה. אבל אבל מסרת שיחה לאלף איש עכשיו כמה כעס זה לא בסדר אז מדוע כי זה כל הזמן זה דוגמה זה כל הזמן מלחמה בין המוח לבין הלב המוח יודע את האמת המוח יכול לדעת את האמת הוא לומד אז הוא מבין אז הוא יכול לדעת את האמת אבל אחר כך שהמוח יתחיל להנהיג את הלב זה לוקח זה לדעת את האמת זה יכול לקחת שלושה ימים להנהיג את הלב זה עוד שבעים שנה זה, כל כך הלב מתנגד, זה, זה פלא עצום, אם אנחנו נסתכל בכוחות שיש בתוך הלב שלנו, אנחנו נראה שזה מאוד מאוד עוצמתי. אדם אמר אלף פעם, אני רוצה לשמור את העיניים, אני לא רוצה לכעוס, אני לא רוצה להקפיד. אמר אלף פעם, הוא באמת אמר כל האלף פעם, הוא אמר באמת, הוא באמת רוצה את זה. פתאום אתה רואה הלב רע, קרה לו איזה משהו, הכי קטן, לא שומע לכל האלף פעם, כי היה כלא כל היה, כועס, מקפיד, וכן הלאה. אז כל זה זה המלחמה. לכן העניין של החיגר זה, זה נקרא, הרגלין זה נקרא המון המון רגשות בתוך הלב, המון תאוות בתוך הלב. המוח כבר לא יכול לשלוט בכלל על הלב הזה. הלב הזה כבר, הוא כבר, הוא כבר רוצה את הדברים שלו והוא לא שואל בכלל את המוח. לכן זו הסיבה העמוקה שהבנו גילה לנו את הדבר הזה, שצריך צדיק מאוד מאוד גדול שידע איך להדריך לב כזה. לב שכל כך שקוע בעולם הזה, בבלבולי העולם הזה, תאוות, רגשות. צריך דעת גדולה מאוד איך להדריך את הלב במקום כזה. זה מה שרבנו אומר בלקוטי מורן בתורה למד, ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. חולה יותר גדול, הכוונה, חיגר. החיגר הוא אדם ששקוע בתאוות ובעולם הרגשות המבולבל, בעוצמות מאוד גדולות. מי יכול להוציא אותו? צריך רוח, בחינת, רבנו אומר, בחינת רוח הקודש, לדעת איך להדריך בן אדם כזה, כי זה סיבובים. אתה לא, זה לא עניין לבוא להגיד לו את האמת, תבוא תגיד לבן אדם את האמת. אמר הוא יכול, אין לו שום דבר מהאמת הזאת שאמרת לו, למה הוא כל כך רחוק מזה, אז הוא לא יכול להתנהג על פי זה. אז רבנו מסביר שהנאמן, זה, הח, זה הצדיק, יודע, זה, זה בחינת רוח הקודש, להוביל את האדם בסיבובים. מסובב את האדם, מסובב את האדם, מסובב אותו, וכל פעם מוציא אותו עוד קצת. מה, מהמקום שבו הוא נמצא ועוד סיבוב ועוד סיבוב אז ברגע שאנחנו מתקרבים לצדיק הצדיק מסובב אותנו סיבובים. הכוונה זה מה שעובר עלינו זה ניסיונות זה קשיים פעם עולים פעם יורדים אבל כל הזמן שאנחנו מקושרים עם הצדיק באמת יש פה כבר דרך לאט לאט להוציא אותנו מכל ה, מה שקורה בתוכנו זה דמיונות תאוות רגשות וכל הבחינה הזאת אז זה הנאמן שעוזר לחיגר אנחנו רואים שלא תמיד החיגר שומע לנאמן, שבוע שעבר ראינו את זה, זאת אומרת אנחנו לא שומעים לצדיק, הצדיק אומר לנו דברים מסוימים אנחנו לא שומעים לו, לא שאנחנו לא רוצים לשמוע אנחנו לא יכולים לשמוע, לדוגמה יש uh, עצה רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן עיקר התשובה והתיקון ורבנו כותב תורה שלמה על זה עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק, אנחנו מי שלמד את התורה הזאת או שמע שיעור על התורה הזאת מסכים עם רבנו שעיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק נו, אחר כך מה קורה בזמן הניסיון? לפני אה, שנתיים, שנתיים וחצי, הייתי באיזה בעיה של שלום בית. אז ראיתי שהבעל הוא כולו אש וגפרית נגד אשתו. אז היא יצאה רגע מהחדר, אמרתי לו, מה עם התורה של רבנו אמר, עיקר התשובה, שמע ביזיונו ידו וישתוק? לא מדבר יותר לך תמיד יפה, נכון, אתה צודק. בסדר, זה לא סוף העולם. מה אתה חושב שהיא אומרת לך איזה מילה, מילה זה כבר... אתה חושב שפצצה אטומית נפלה בבית? תשתוק, תראה, הכל יעבור. אז אמרתי לו, אבל... אתה לא רוצה לקיים את דבר רבנו שהוא אמר, עיקר התשובה יש מה בזיונו עדו ואשתו? אתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אמר לי ככה, רבנו לא התקבל למצב הזה. הוא לא התקבל לאשתי. התורה היא אמת, עד אשתי, אמר לי. אשתי זה לא, אין כזה דבר. פה אין איש מה בזיונו עדו ואשתו. מה זה? זה שאנחנו עדיין לא יכולים לקבל בלב את המקום, את הנקודה הזאת. בשכל מסכימים, בוודאי, מסכימים, זה אמת, צריך לשתוק, אדם שומע בזיונות, זה מעלה מאוד גדולה, אבל שמגיע על ידי מעשה, מאוד מאוד קשה לקיים את זה. לכן, הצדיק מוליך אותנו בסיבובים, כוונה מסובב אותנו בכל המיני דרכים שבחיים שלנו, וכל הסיבובים האלה, זה המאורעות שקורים לנו, מה התכלית והמטרה שלהם, לאט לאט הוא מוציא אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים. כל מיני דמיונות, כל מיני הבלים, וזה להבין את היסודות של תורת ברסלב, אמרנו, מי שנגיד אדם ממוצע בהבנה שלו, חודש ימים הוא יכול להבין את כל תורת ברסלב, לקיים אותה הלכה למעשה זה 70 שנה, זה היחס, להבין זה חודש, לקיים את זה הלכה למעשה זה 70 שנה, זה כל החיים שלנו, זה בעצם סיבובים, סיבובים, מעברים, ניסיונות וקשיים, כדי להוציא אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים. בשבוע שעבר ראינו שהחיגר והנאמן שזה אנחנו והצדיק ביום נסו למקום ששם צריך לעשות משא ומתן כל היום נסו. הגיע הלילה שהגיע הלילה הנאמן זה הצדיק אמר עכשיו נלון פה נלון פה ובבוקר נמשיך והחיגר עיקש אותם הכוונה התעקש כנגדם כי התעקש כנגד הנאמן והבעל עגלה הוא אמר לא אני לא מוכן לנוח בשום פנים ואופן אנחנו ממשיכים לנסוע ממשיכים לנסוע. אז שבוע שעבר דיברנו על זה, שהכל זה רמזים. מה רמנו מרמז לנו בדבר הזה? שיום ולילה זה גדלות מוחין, יום זה גדלות מוחין, זה הזמנים שהולך לאדם טוב, לילה זה צמצום, זה קטנות, שאדם נופל לתוך קטנות. כל עוד אנחנו בגדלות מוחין, אנחנו עם הצדיק יד ביד. תוליך אותנו, מה הכוונה גדלות מוחין? אדם קם בבוקר, לפני הנץ, ברור השם, תאבל במקווה, מתפלל, מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא. לומד לא תורה, מרגיש, גם עובד, הכל טוב, הכל הולך לו טוב. אבל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ויהי ערב ויהי בוקר. אחרי שיש זמנים של יום, באים זמנים של לילה. אז רבנו אומר פה עצה. אומר, שמגיע הזמן של לילה, נלון פה, נשען, מה הכוונה נשען? הכוונה, תמשיך את העבודת השם. אבל אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול להיות באותו מדרגה, באותו חיות, באותו התערורות, כמו שהיית בזמני הגדלות המוחין. קבל על עצמך, תבין שזה ככה המציאות, אף אחד לא בא אליך בטענות, תמתן את עצמך. 아, 아, עכשיו, דוגמה, קמת כל בוקר ב-4 בבוקר, ברור השם, התפללת בנץ, היית 80 אחוז רבי שמעון בר יוחאי, זה היה זמן של יום, הגיע זמן של לילה, בסדר, תתפלל ב-8 בבוקר, זה גם זה, זה גם לקראת תפילה. הבן אדם מתנגד, זה מה שהתעקש, לא נלון פה, זה התנגדות פנימית שבתוכנו, שאנחנו לא מוכנים לקבל את מציאות הצמצום, את המציאות של, ה, של ההסתרה ואז אנחנו חושבים אנחנו לא בסדר או מאשימים מישהו או שאדם מאשים את עצמו שהגיע הלילה, הגיע הצמצום או שהוא מאשים את אשתו או את ההורים שלו, את הילדים שלו אמרנו שאם הם כולם בסדר, במקרה היו כולם בסדר אז נתניהו לא בסדר ואם נתניהו לא בסדר, בסדר היה במקרה, באותה תקופה אז אובמה לא בסדר, נמצא מישהו, ברור השם למה יש שבעה מיליארד איש בכדור הארץ? כדי שתמיד נמצא מישהו להאשים אותו. זה, זה סדר בבריאת העולם. כי ככה הקדוש ברוך הוא עשה, ויהי ערב ויהי בוקר. זמנים של עלייה, זמנים של גדלות, יש סייעתא דשמיא. זמנים של קטנות. יש בלב האדם התנגדות לזמני הקטנות. האדם מאוד קשה לו לקבל את המציאות הזאת, שבאמת זה רצון הקדוש ברוך הוא. וצריך ללמוד לעבוד אותו גם בזמני הקטנות. רבנו לכן, רבנו מאוד חיזק את הנקודה הזאת, שלא נטעה ולא נתבלבל, כי אדם יכול ליפול לגמרי, מה שרבנו אומר פה, החיגר עיקש אותם, אדם יכול ליפול לגמרי, בגלל שהוא לא מבין שבאמת זה זה עכשיו רצונו של הקדוש ברוך הוא. תעבוד אותו בשמחה מעט, זה מה שאתה יכול לעשות. יש, יש לי ידיד טוב, סיפר לי זה לפני כמה שנים, אז הוא אמר, אמר לי שברור השם הוא מקורב לרבנו. אז כל לילה לפני שהוא הולך לישון, היה לו תמיד היה לו סדר, היה קורא זוהר וקריאת שמע, וידוי, היה עושה וידוי והולך לישון. אומר, הוא מספר לי, יום אחד הוא בא, מנסה לקרוא את הזוהר, לא נפתח לו, הוא לא יכול, אין לו בלב, הוא לא יכול כלום לעשות. אז הוא אומר, טוב, לא משנה, אז לא נקרא זוהר, נגיד קריאת שמע ווידוי. בא להגיד קריאת שמע, אומר, איפה המוח שלי ואיפה קריאת שמע, לא הצלחתי להגיד מילה. הוא אומר, טוב, נשאר וידוי. טוב, אמר, אני רוצה להגיד וידוי, ניסה לה שום דבר. לפעמים הקדוש ברוך הוא סוגר את הפה, את הלב, את העיניים, את השכל, אדם לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא יכול לעשות שום דבר. אז הוא הלך לישון, אבל הוא אמר, הוא הרגיע, הרגשתי, לא, אני, אני רגיל, כל לילה, יש לי סדר, אני רגיל לזה. קשה למי שיש לו סדרים קבועים, קשה לו לוותר על זה. אז הוא אמר, הוא התחיל לחשוב, ברור השם הוא מקורב לרבנו, אז הוא התחיל לחשוב, מה אני עושה? אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך את האמת, אני רוצה לעשות משהו בשבילך, אני לא מצליח לעשות שום דבר. אתה יודע מה? אומר הוא הרים את היד, ככה זה היה, הוא הרים את היד, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מרים את היד בשבילך, לכבודך, מוריד את היד והלך לישון. <laughs> אמרתי לו, עשית שעשועים גדולים למעלה, <laughs> בדבר הזה. שידעת שתנועת יד זה גם כן דבר גדול, זה עכשיו, זה נקרא לילה, זה מצבים של לילה, שאדם בקטנות, זה יסוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול, שאדם ידע, שאדם, שאדם ידע. כל עוד מאיר, ברוך השם, זה נפלא, זה הכי טוב, זה מה שהנשמה שלנו מאוד רוצה להיות תמיד ביום. אנחנו רוצים להיות בהערה, זה התענוג הכי גדול, זה השמחה הכי גדולה. אבל בד בבד צריך לדעת גם לקבל את זמני הלילה. אז בסדר, אז נפלנו לקטנות. אז אדם צריך לחייך ולהגיד לה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני רוצה לעבוד אותך 24 שעות כפול 7 בלי הפסקה וזה, אבל מה אני אעשה? בעולם הזה יש קשיים. אני אעשה מה שאני יכול במצב, במצב שבו אני נמצא. זה, אומר רבנו בליקוטיר בוארן, זה דעת גדולה מאוד שאדם יודע ככה להתנהג. לא להיכנס לתסכולים, האשמות עצמיות, לריב עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, בגלל שעכשיו זה זמן של קטנות. לא, זהו, עכשיו אתה בקטנות. בסדר? אז אני אעבור את הקדוש ברוך הוא לפי מה שאני יכול. מה אתה יכול, להרים את היד? אז תרים את היד, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מרים את היד לכבודך. אתה יודע מה עשית למעלה? יכול להיות שעשית את השמחה הכי גדולה. השמחה הכי גדולה למעלה. אז רבנו אומר שהחיגר לא הסכים לזה, הוא התעקש, לא, אנחנו נמשיך לנסוע גם בלילה. זה הרצון של האדם שלא מבין את זה, אני רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שעבדתי ביום גם בלילה, לא מוכן לוותר. מהחוסר מה, מה, מה יכולת, החוסר הבנה שהאדם צריך לוותר לפעמים, וזה לא בגלל שהוא עצלן, אלא פשוט אין, זה עכשיו המציאות. אז בגלל זה התנפלו עליהם הגזלנים והוא נשאר לבד. וזה גורם, כשאדם לא יודע את הדרך הנכונה, מתי לוותר, זה גורם לירידה עוד יותר גדולה. זה עצמו גורם לירידה היותר גדולה. הרבה מאוד, זה ידוע, עכשיו ברוך השם קצת, רבנו קצת יותר מתגלה, אני זוכר לפני הרבה מאוד שנים, היה ב בישיבות של בעלי תשובה, אני מדבר על שלושים שנה אחורה, בישיבות של בעלי תשובה היו המון המון משברים בגלל הנקודה הזאת. ואדם היה חוזר בתשובה, נכנס לישיבה, מקבל אורות גדולים מאוד, חצי שנה הוא זה, הוא לומד תורה כמו הגאון מווינלה, כמו החזון איש. אחרי חצי שנה הגיע הזמן של הלילה, לא רוצה לקבל את זה, אבל אתה לא יכול, זהו, זו זה מציאות אחרת, אתה לא יכול. מגיעים, היו מגיעים לתסכולים נפשיים מאוד קשים בגלל הנקודה הזאת. לכן רבנו מלמד לנו יסוד מאוד גדול. אבל החיגר עדיין עוד לא יודע את זה, ואז הוא נשאר לבד. נשאר לבד והתחיל לאכול עשבים. והרבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה. כשאתה לא מוכן, עוד לא, לא שאתה לא, אולי לפעמים לא מוכן, לפעמים לא יודע, לקבל את המציאות הזאת, לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביום לפי יום, בלילה לפי לילה, זה יגרום שאתה תיפול עוד יותר. אתה תיפול למקום שבו אתה אוכל עשבים. מה זה נקרא לאכול עשבים? כל עדיין מורכב בכלליות, מורכב משתי כוחות כלליים. הרבה פעמים קוראים לזה יצר טוב ויצר רע, קצת יותר בעומק הדבר, היצר הטוב זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, שזה חלק אלוק הממעל, שרוצה רק טוב, אבל יש בשביל הבחירה, בשביל העבודה, יש בתוכנו נפש בהמית, הנפש בהמית, מה שהנשמה האלוקית רוצה, היא רוצה בדיוק מינוס, האדם בנשמה, מצד הנשמה האלוקית רוצה לעזור לאחרים, לעשות טוב, הנפש הבאמית רוצה להיות אגואיסטית, רק בשבילי, רק, העיקר זה אני, לא כל, יש... אמרתי לפני כמה ימים תעבוד קצת למישהו תעבוד קצת על מידת האגואיזם שלך הייתי חייב להגיד לו את זה אז מה הוא אמר לי? הוא אומר למה שאני אעבוד על זה? כתוב כל העולם לא נברא אלא בשבילי אז לקח את דברי חז"ל אז עשה את זה לנקודה זה הנפש הבהמית הנפש הבהמית אדם חושב על עצמו הוא בכלל לא חושב על הזולת מצד הנשמה האלוקית אדם חושב על הזולת אדם אכפת לו וכן הלאה, אדם מחפש את האמת. אז כל הטוב וה, והאמת והקדושה זה מצד הנשמה האלוקית. כל היצר הרע, לרצות רע, להיות אנוכי, והמשיכה לכוחות הטומאה זה הנפש הבהמית. אומר רבנו, כשאדם לא יודע ללכת נכון בדרכים, משמיים יפילו אותו לנפש הבהמית. הוא ייפול, ואז הוא אוכל עשבים. מה זה עשבים? עשב זה מאכל בהמה. אז רבנו מרמז פה שיהיו זמנים, ובאמת על כל אחד זה עובר, יהיו זמנים שהנשמה האלוקית תסתתר ממך, לא תרגיש אותה, לא תעיר לך בכלל, אתה בכלל לא תבין בזמנים האלה, כבר שלוש שנים אתה קם כל בוקר בנץ, מתפלל רבי שמעון בר יוחאי, כוונות של רבי שמעון בר יוחאי, אורות של משה רבנו בהר סיני, אחרי זה פתאום אדם יכול ליפול למצב כזה שהוא אפילו לא מבין מה עושים שם בבית כנסת הזה, אבל שלוש שנים היית בבית כנסת אבל זה ברגע שהנשמה האלוקית, האור של הנשמה האלוקית מסתתר מאיתנו, מתגבר בתוכנו הנפש הבהמית, אדם לא מבין בכלל מה זה הקופסא, השתי קופסאות השחורות האלה ששמים על היד ועל הראש בבוקר. מה זה התפילין האלו, לא, בדרך כלל הוא כבר לא זוכר אפילו שקוראים לזה תפילין, הוא לזה קופסאות שחורות, הוא לא מבין. עד כדי כך זה. ואז האדם יורד לאכול עשבים, הכוונה שכל החיות שלו זה הנפש הבהמית. עכשיו תספר לו איזה סיפור בפוליטיקה, הוא יכול להיות בדבקות, שומע, משתתף, שעות יכול לדבר על זה. תגיד לו איזה דבר תורה, בזמנים האלה, הוא בכלל לא, אומר לא, לא, עזוב, פעם הבאה, פעם אחרת, עוד שנה, ישתנה משהו, יבוא משיח, נדבר איזה דבר תורה. אז כל זה, כל זה למה? כל, כל זה למה? כי התגבר, אומר רבנו, כשעדיין לא מבורר הדרך, אז האדם ירד לבחינת נפש בהמית. לכן כל אחד, יש זמנים שפתאום הנפש הבהמית מתגברת עליו ואז כשהנפש הבהמית מתגברת עליו הוא אוכל עשבים הכוונה כל החיות שלו כל העניין שלו בזמן הזה זה העולם הזה לא מעניין אותו רוחניות בזמן הזה אבל הבן אומר אומר פה והוא היה ממשיך לאכול עשבים עד שהגיע לעשב שהיה מאוד הוטב בעיניו מאוד ומתחת לעשב הזה מצא אבן יקרה זה נקרא אדומית האבן הטובה פה רבנו רומז לנו דבר נפלא מאוד, מאוד עמוק, דיברנו על זה קצת בסוף השיעור בשבוע שעבר, שאדרבה, זה רבנו אומר מתכלית הירידה לתכלית העלייה, דווקא בגלל שירדנו לבחינת אכילה של הסבים, דווקא אז מצאנו את הדומית, זאת אומרת שהירידה בסופו של דבר הביאה אותנו למקום מאוד מאוד גבוה, כמו שנראה בהמשך, מה זה הדומית? אז הדומית זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה איך הוא הגיע למציאת הדומית? איך הוא הגיע למדרגה הזאת? דווקא <coughs> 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 מתוך הירידה לאכילת הסבים. מתוך הירידה לאכילת הסבים הוא הגיע למקום המאוד גבוה. באמת רבנו מרמז פה סוד מאוד מאוד גדול. שבוע שעבר קצת נגענו בדבר הזה, מרמז על סוד מאוד גדול. שרבנו אמר שלפני שה... שאדם מקבל עלייה רוחנית הוא חייב לעבור ירידה רוחנית. זה יסוד מאוד מאוד גדול הדבר הזה ואם הוא צריך לקבל עלייה רוחנית מאוד גדולה כנגד זה הוא יצטרך לעבור ירידה רוחנית מאוד גדולה אמרנו משל אדם יש לו כוס ובתוך הכוס יש מים עכשיו מישהו הביא את היין הכי משובח בעולם והוא רוצה לשתות את היין הזה אבל יש רק כוס אחת מה הוא צריך לעשות? הוא חייב לשפוך את המים כדי שיהיה לו מקום לשים את היין זה הבחינה של הירידה שקודמת לעלייה כי בפרט, בפרט בעניין מציאת הדומית. בהמשך אנחנו נראה שהדומית זה סוד תיקון העולם. זה הדעת והרוחניות והאור שהתגלה ומתגלה עכשיו כדי לתקן את העולם. כדי לקבל את האור הגדול הזה חייב להיות לפני זה הסתלקות דעת עצומה מאוד. חייב להיות הסתלקות דעת עצומה מאוד. שהאדם בעצם, כשאדם יורד לנפש הבהמית זה לא נעים. זה ירידה. עכשיו האדם יורד בעצם לגשמיות העולם הזה, אין בו אפילו, יש זמנים שאין בו שום נדנות רוחניות. אבל בד בבד קורה בתוך, בפנימיות הדבר קורה דבר טוב. מה הדבר הטוב? כל מה שידעת באמת ברוחניות, הכל אתה שוכח, אין לך שום דבר, אתה שוכח את הכל, והשכחה הזאת, בזכות השכחה הזאת, פתאום אתה יכול למצוא את הדומית. פתאום אתה מוצא אור רוחני, השגה רוחנית חדשה לגמרי. ואם לא עברת את השכחה הזאת, לא היית יכול לקבל את האור הזה. יש מעשה בגמרא, הגמרא מספרת על אחד האמוראים, חכמים, רבי זירא. הגמרא מספרת שהוא עלה מבבל לארץ ישראל. שם הגמרא אומרת שהיה הבדל גדול מאוד בין התורה של בבל לבין התורה של ארץ ישראל. התורה שהייתה בארץ ישראל הייתה הרבה יותר רוחנית, הייתה במדרגה הרבה יותר גבוהה מתורת בבל. אומרת הגמרא, רבי זירא לא יכל לקבל את תורת ארץ ישראל, כי הוא, הוא קיבל תורה בבבל. התורה של בבל היא בלבלה אותו. מה הוא עשה? רבית הגמרא, 40 יום הוא צם, הוא התענה 40 יום, בשביל מה? רבית <תענה> הגמרא, לשכוח את תורת בבל, כדי שהוא יוכל לקבל את תורת ארץ ישראל. אחר כך הוא התענה עוד 40 יום, שאין לו כלים לקבל את תורת ארץ ישראל. כל זה הבחינה, שאדם חייב לעבור בבחינה שהוא מפנה, מתפנה אצלו מקום, מתפנה אצלו מקום, ואז הוא יכול לקבל את ההערה הרוחנית היותר גבוהה. אז זה מה שרבנו רומז, שהחיגר ירד לאכילת עשבים, לנפש בהמית, הנשמה האלוקית, כל ההשגות, כל התורה, כל ההבנות שהיו לו, הכל הכל הסתלק ממנו, עכשיו הוא יכול לקבל מקום רוחני הרבה הרבה יותר גבוה. וזה דבר, זה, דבר, זה סוד מאוד גדול העניין, הדבר הזה. שרבנו אומר שהיו צדיקים בזמן רבנו וקצת לפניו, היו כמה צדיקים מאוד גדולים, הבעל שם טוב, שהיה סבו של רבנו, והגאון מווילנה, ועוד כמה צדיקים. אחד שקראו לו סמיכת חכמים, הם רצו להגיע לארץ ישראל ולא נתנו להם משמיים להגיע לארץ ישראל. כשרבנו התחיל לנסוע לארץ ישראל רבנו ידע את כל זה, זה כזה, רבנו היה אחריהם, הוא ידע, הוא ידע שגם הולך עליו להיות קשיים כאלה גדולים לפני שהוא ייכנס לארץ ישראל, לפני שהוא יגיע לארץ ישראל. מה הקושי שבארץ ישראל, אחר כך רבנו גילה את זה, הצדיקים הגדולים קיבלו הערה רוחנית כל כך גבוהה שמה שהם ידעו, המדרגות הרוחניות שהיה להם קודם לכן, הפריעו להם לקבל את ההערה הרוחנית של ארץ ישראל. לכן לא יכלו להגיע לארץ ישראל. רבנו שידע את הסוד הזה, הוא הגיע לאיסטנבול, מה הוא עשה? רבנו החליף את הבגדים, היה אדמו"ר, החליף את הבגדים של אדמו"ר, למש בגדים של יהודי פשוט, יצא לשוק, נהיה שבבניק. היה, רבנו היה שבבניק, היה משחק שם עם הפרחחים של איסטנבול, רב איתם, אחר כך רבנו, ורבו איתו, היו שם ממש מריבות, מריבות, רצו להרביץ לרבנו שם, עשה בעיות, היה פוגע באנשים, זורק אבנים וכן הלאה. רבנו אמר למשמש שלו, זה שהיה איתו, רבנו אמר, אני לא עשיתי את עצמי. רבנו אמר פה נקודה מאוד עמוקה, אני לא עשיתי את עצמי. לקחתי את כל השכל, כל המדרגות הרוחניות שלי, ואת כולם זרקתי לגמרי. הכרחתי את עצמי לרדת למקום הזה. בזכות זה, אומר רבנו, בזכות זה יכל להגיע לארץ ישראל, לקבל את כל תורת ארץ ישראל. בזכות הדבר הזה אבל זה אנחנו לא יודעים אין לנו כזה השגה גבוהה לזרוק את השכל גם אין לנו כל כך הרבה מה לזרוק הרבה לא היה מה לזרוק <laughs> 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 אבל מדי פעם בפעם את המעט שיש לנו צריך להוציא כדי להביא דבר חדש אז כבר משמיים עושים את המהלך הזה כי אנחנו לא יודעים את זה אנחנו לא, לא יודעים כזה דבר אז זה רבנו אומר אז הוא יכל למצוא את הדומית עכשיו ניגע בדבר הזה נסתכל בזה ברובד עוד קצת עמוק בדבר הזה למעשה יש בכלליות בכלליות יש שני מיני דעת שהקדוש ברוך הוא ברא מהנהגת העולם שני מיני דעת שכל השני מינים האלה זה בעצם זה צינורות של שפע זה שני מהלכים רוחניים שכל העולם מסתובב סביב השני המהלכים האלה המהלכים האלה נקראים יהודה ויוסף זה פרשת השבוע והיגש יהודה אל יוסף וידבר אליו בי אדוני וכן הלאה כתוב בפרשה כתוב במדרש רבה על הפסוק הזה ויגש יהודה אל יוסף במדרש רבה ובזוהר הקדוש ואומר הפ... הזוהר והמדרש אומרים על הפסוק הזה והנה המלאכים נועדו עברו יחדיו המלאכים נועדו איזה מלאכים נועדו יהודה ויוסף הם נועדו ביחד כל העולם רעד ככה אומר הזוהר והמדרש כולם רעדו מהמפגש הזה של יהודה ויוסף עברו העיני המלכים נועדו נפגשו ויגש יהודה אל יוסף נועדו אז נפגשו עברו מה זה עברו אז אומר המדרש שני פירושים מה זה עברו פירוש אחד עברו מלשון עברה, זה כעס עברה וזעם זה כעס כל, הכל נהיה פה כעס גדול פירוש <מלך>, מלך אמיתי בעם ישראל זה לא עניין של תפקיד מינוי אלא זה צדיק שמגלה סדר הנהגה שלם בבריאת העולם כל ההנהגה של העולם מתגלית על ידי שני מלכים יהודה ויוסף הם המנהיגים הם מגלים סדר ההנהגה שלהם יוסף זה נקרא הצדיק יסוד עולם מה זה הצדיק? הצדיק זה בחינת העבודה זה סדר העבודה שבו הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו מסירות נפש יש לך יצר רע יש לך יצר טוב כנגד זה תבסור את הנפש כנגד היצר רע אתה רוצה לכעוס תתאפק אתה רוצה לפגום בעיניים תשמור את העיניים יוסף זה בחינת העבודה וזה סדר שלם בהנהגת העולם שדורש מאיתנו מסירות נפש, זה בחינת יוסף. מה זה יהודה? יהודה זה המלכות, זה האמונה, שמה זה, זה, זה הביטול. מבחינת יהודה, יהודה פונה לקדוש ברוך הוא, הבחינה של יהודה זה הפנייה לקדוש ברוך הוא ומגלה לפני הקדוש ברוך הוא אין לי שום כוח לעשות שום דבר בעולם אם אתה לא עוזר לי, אם אתה לא מסייע לי אין לי שום כוח בעולם יוסף ויהודה זה התנקשות, מדוע זה התנקשות? כי מצד יוסף יש דרישה לאדם, הכל תלוי בך תפסור את הנפש, מצד יהודה זה הכנעה לקדוש ברוך הוא, זה להגיד לקדוש ברוך הוא אני לא יכול לעשות שום דבר, אני, אני רק יכול לפנות אליך, יכול להאמין בך ולהתבטל אליך, לכן יוסף ויהודה זה שני מלכים, אבל שני מלכים שהם נפגשים זה התנקשות, למה זה התנקשות? כי זה שתי דרכים שלכאורה מתנקשות וסותרות זו את זו כי יוסף זה דרך הדרישה מהאדם, תמסור את הנפש, ויהודה זה הדרך שאין מה לדרוש מהאדם, חוץ מאשר התבטלות לקדוש ברוך הוא, והכנעה לקדוש ברוך הוא, אין מה לדרוש מהאדם, אז זה שתי בחינות מנוגדות, כתוב בספרים הקדושים, שניהם אמת, וכל אחד במקומו, לפעמים האדם הוא בבחינת יוסף, לפעמים האדם בבחינת יהודה, ויש אנשים שממהותם הם יותר יוסף, יש אנשים שממהותם הם יותר יהודה, אבל השתי הבחינות האלה תמיד מתנגשות זאת עם זאת, למה? כי מבחינת יוסף זה תביעה לאדם, מבחינת יהודה זה הכנעה. העומק העניין של הירידה הזאת, שזה הירידה של הדורות שלנו, כי רוב הנהגת העולם עד הדורות האחרונים, עד הדורות שלנו, רוב רוב הנהגת העולם זה מבחינת יוסף. תסתכלו בספרי מוסר שנכתבו לפני מאה, מאתיים ויותר שנים, זה הכל דרישה, זה הכל תעשה תקבל שכר, לא תעשה תיענש. בדורות שלנו כבר קשה מאוד לדבר ככה. למה? כי הרבה פעמים האדם מרגיש שאני חסר אונים, אני לא יכול. אוקיי, אני ראיתי את זה בספר מוסר שכתוב את הדבר הזה, אני מאמין בזה, תורת אמת נתן לנו, אני מאמין שזה אמת, מה אני אעשה שאני לא יכול לקיים את זה? אני, אני מרגיש שיש לי אזיקים על הידיים ועל הרגליים. אז עכשיו מתגלה במצב הזה, בא לידי גילוי הבחינה של יהודה. יהודה זה יהודה, יהודה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר, אם אתה לא תעזור לי אני לא יכול לעשות שום דבר, אני חסר אונים. אז יוסף ויהודה זה התנגשות, כי מבחינת יוסף יש דרישה, תביעה, זה המוסר, זה התוכחה, וזה אמת. אבל מבחינת יהודה זה ההכנעה והביטול הקדוש ברוך הוא. לכן יהודה ויוסף זה התנגשות, זה הנה המלכים נועדו עברו יחדיו, זה ההתנגשות שבין שתי הבחינות האלה. מה הפטרת השבוע? ההפטרה זה, ולקחתי את עץ אפרים, זה יוסף, ועץ יהודה והסיתים לאחדים בידי, זה סוד הגאולה. סוד הגאולה זה שהקדוש ברוך הוא יגלה את הדעת השלמה הזאת שכוללת את יוסף ויהודה ביחד. יראה לנו איך בעצם יש איזו אחדות גם של יוסף וגם של יהודה. איך האחדות הזאת לפי הבנתנו מתגלית עכשיו שאדם לומד לזהות מתי מאיר בי בחינת יוסף, מתי מאיר בי בחינת יהודה. כשאתה מרגיש כוחות נפש, כשאתה מרגיש שיכולות לעשות, קום עשה, תהיה יוסף, בחינת יוסף. תעשה, תמסור את הנפש. כשאתה מרגיש חסר אונים, אל תתייאש, אל תלך עכשיו לקחת איזה כדור או לעשן איזה עשב כי אתה מיואש ועצוב, כי אתה לא יכול לעבוד מבחינת יוסף. לך תעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחינת יהודה. מה זה בבחינת יהודה? תבוא לס... לקדוש ברוך הוא ותגיד אני לא יכול לעשות כלום, אני חסר אונים. אני מיואש לגמרי מעצמי, אבל תהפוך את הייאוש הזה לייאוש דקדושה. מה זה ייאוש דקדושה? יש ייאוש שהוא הכי גדול בטומאה. יש ייאוש שהוא הכי גדול בקדושה. הייאוש זה שאדם מרגיש חסר אונים. עכשיו פה יש מבחן, זה פרשת דרכים, זה צומת, זה ניסיון מאוד גדול. אתה חסר אונים, אתה באמת חסר אונים, באמת, במצב הזה, אתה לא יכול לעשות שום דבר. עכשיו, אם אתה תתחזק ותגיד לקדוש ברוך הוא, אני חסר אונים, אבל אתה כל יכול. אתה יכול להוציא אותי מהמקום הזה. אז התייאשת מהקדוש... זה נקרא יושדי קדושה. התייאשת מעצמך, אבל לא התייאשת מהקדוש ברוך הוא. העלית אלי, את החוסר אונים למקום הכי גבוה. זה סוד יהודה. אבל אם... אם תתייאש מעצמך, אתה מתייאש גם מהקדוש ברוך הוא, פה זה שיא הקליפה. לכן נקודת הייאוש זה בירור מאוד מאוד גדול. האם אני מתייאש גם מהקדוש ברוך הוא לא. יהודה זה הגילוי, שאני חסר אונים, אני חסר אונים, דוד המלך שזה בחינת הגילוי של יהודה, אומר לקדוש ברוך הוא, כגמול עלי אמו כגמול עלי נפשי, אני שוכב תמותה לפניך כגולם, אני גולם, לא יכול להזיז את הידיים, לא יכול להזיז את הרגליים. אם אתה לא תעזור לי לקום מהמיטה, אני הולך לישון פה עוד איזה, עוד איזה חודשיים שלושה, לא רוצה לראות אף בן אדם, רק רוצה... זה, אני אגיד לאשתי שכל פעם תביא לי איזה כדור שינה, אני אשתה כוס תה, אוכל ביסקוויט ואני אשן 12 שעות, לא רוצה להכיר את העולם. זה הייאוש דקליפה. הייאוש דקדושה, שאדם אומר, וואי אני ממש חסר אונים. ברוך השם, עכשיו אני יהודה, עכשיו אני משיח בן דוד. רץ לשדה, אומר לקדוש ברוך הוא, השם, אני חסר אונים, אבל אני לא מתייאש ממך, אני לא מתייאש מהרחמים שלך. באותו רגע העלינו את הנקודה של חוסר אונים למקום הכי גבוה. זה מי חסר אונים? חסר אונים שאדם נופל למטה. אז הבחינה הזאת זה כבהמות הייתי עמך. מתוך החוסר אונים שלי, מתוך הבהמיות שלי, אני מגיע לדבקות הכי גדולה. איך? שאני בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. אני מאמין בזה באמונה שלמה. ואז זה נקרא הבירור של יהודה. לכן יהודה ויוסף זה התנקשות. זה, זה התנגשות. רוב הדורות זה היה הנהגת יוסף. הדורות לפני הגאולה חייב להתגלות יותר ויותר בחינת יהודה, שזה משיח בן דוד, חייב להתגלות בעולם. כדי שנוכל לקבל את הדעת הזאת, הקדוש ברוך הוא היה צריך להוריד אותנו, כל אחד. מה שעבר עליו זה היה שלקחו לו את כל השכל דקדושה, את כל, ה... את כל הכוחות, הביאו אותו ממש למצב של עפר ואפר, ואנוכי עפר ואפר אומר אברהם אבינו, כל אחד מאיתנו היה מבחינת גרגירי עפר מפוזרים באיזשהו מקום בכדור הארץ ואז מבחינת העפר היה אפשר לגלות את בחינת יהודה. ואז דעת חדשה, זה הדומית, דעת חדשה התחילה להתגלות בעולם, התחילה להתגורר בעולם שזה הדעת של יהודה. אז כל הסוד זה להתחבר עם יהודה אבל לא לעזוב את יוסף. מדוע? כי יש זמנים שאתה יכול למסור את הנפש, תמסור את הנפש. כשאתה יכול למסור את הנפש, תמסור אתה יכול לקום חצור, אתה יכול להתבודד, אתה יכול ללמוד, תעשה את הכל, תעשה את הכי טוב. אתה מגיע למצב של חסר אונים, אז תזכור שיש יהודה. יש יהודה, יהודה זה לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לו אני לא יכול לעשות שום דבר, אני חסר אונים, אבל לא מתייש ממך. זה נקרא איחוד יהודה ויוסף. איחוד יהודה ויוסף. רבנו גילה סוד מאוד גדול. ככל שאדם יודע את שתי הדברים האלה, ככל שאדם יודע את הבחינה של לעשות איחוד בין יהודה ליוסף, זה סוד הגאולה, זה סוד הגאולה. לכן כתוב, רמז נפלא מאוד על הדבר הזה, זה כתוב בספר מגלי המוכות. שיעקב הוא חלם את החלום, חלום הסולם, אז שהוא התעורר, מה הוא אמר? מה נורא המקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אין זה, אם, אם, אין, זה, אם, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. המקום הזה, זה היה בית אלוקים וזה שער השמיים. אומר המרגלי עמוקות. מה הוא ראה? יותר בפנימיות, מה הוא ראה? אומר דבר נפלא מאוד מקום גימטריה 186 זה יוצא בדיוק יהודה יוסף אומר המגלה המוכות תתגלה לו הסוד של האיחוד יהודה ויוסף אז אמר, אמר, אז אמר יעקב זה בית אלוקים וזה שער השמיים שיודעים את שתי המיני דעת האלה מתי למסור את הנפש להיות מבחינת יוסף מתי להסכים לביטול מבחינת יהודה אז הזה, זה סוד המקום ושם עולים מעל המקום שם זה בית אלוקים וזה שער השמיים שם אנחנו מעלים את כל העולם הזה לרוחניות זה תיקון העולם ככה זה כתוב בספר מגלה עמוקות הוספנו על זה עוד דבר שכתוב במגלה בתורה בפרשה שתהיה בשבוע הקרוב פרשת ויגש אז כתוב וישלח יעקב את יהודה אל יוסף גושנה לאורות לפניו יעקב אבינו שולח את, י... את יוסף אל את יהודה אל יוסף כל המפרשים שואלים הוא שלח אותו לאורות גושנה לאורות לפניו גושנה זה היה המקום ששם עם ישראל גר זה ארץ גושן זה נקרא גושנה מה זה לאורות לפניו מה הכוונה לאורות לפניו יש אומרים שהוא או בא אל יוסף שיוסף יגיד לו איפה לבנות פה בית מדרש יש אומרים שהוא בא ללמד את יוסף כל השנים שהוא לא היה עם יעקב יש אומרים שהוא בא לקבל מיוסף אבל מה זה כל זה אנחנו רואים בכל הפירושים קשר בין יהודה ליוסף הקשר הזה בין יהודה ליוסף שזה סוד המקום אז איפה מה כתוב בפרשה גושנה מה זה גושנה גושנה זה אמרנו בפשט זה שם המקום ארץ גושן שם היו בני ישראל אבל בפנימיות גושנה גימטריה של גושנה זה 358, מאות חמישים ושמונה זה משיח הוא הלך לו לגלות את האיחוד שלך עם יוסף הוא אמר ליהודה זה סוד גושנה זה סוד המשיח עוד רמז בדבר הייתי זה מובא בספרים כמה, כמה צדיקים מביאים את זה שהיו עושים בחנוכה סיבובונים בחוץ לארץ, שהיו עושים סיבובונים, מה היה כתוב על yeah. נס גדול היה שם, שם. נס גדול היה שם, מה זה? גושנה. האותיות גושנה זה נס גדול היה שם. זה סוד הסביבון. מה זה סוד הסביבון? סוד הסביבון מסובבים את הסביבון על חוד דק מאוד, אז הוא מסתובב טוב. הסיבובים זה כל הסיבובים שקורים בעולם הזה. כל הסיבובים עומדים על מה? עומדים על חוד אחד קטן, מה זה החוד הקטן? איחוד יהודה ויוסף. לכן זה גושנה, זה הוא שלח אותו, הוא שלח אותו בסוד הסביבון. הוא אמר לו לך תעשה איחוד עם יוסף, יהודה, לך תעשה איחוד נוסף עם יוסף, בהתחלה רבתם, זו הבחינה של הפגישה הראשונה, עכשיו, עכשיו לך תעשה איתו איחוד. אז תגלו שכל הסיבובים של כל העם ישראל, כל הנשמות, הכל מסתובבים על החוד הזה של לברר את האיחוד שלך, של יהודה עם יוסף ביחד. אז ההלכה למעשה זה ההלכה למעשה של כל מה שאמרנו זה שנדע שיש לנו שני כוחות בתוכנו ושני הכוחות האלה מנוגדים לא רק מנוגדים סותרים זה את זה כי כשמאיר באדם יוסף ואדם נמצא בהנהגת יוסף זה אומר שמשמיים יש תביעה כלומר הדרכה, אומרים לאדם תמסור את הנפש אתה יכול תמסור את הנפש אתה תתגבר על הכעס תתגבר על הגאווה תשמור את העיניים וכן הלאה תלמד תורה וזה אמת זה מבחינת יוסף אבל צריך לדעת יש זמנים שמגיע יהודה הערת יהודה שזה חייב להיות מה זה הערת יהודה הערת יהודה פתאום האדם קם בבוקר הוא לא יודע למה אני כל בוקר קם הכל בסדר פתאום הוא ניסה להזיז את הידיים פתאום הוא ראה שהידיים שלו קשורות הוא לא יכול להזיז את הידיים הוא רוצה להזיז לקום את הגוף הוא לא יכול לקום מהמיטה הוא מתגלגל במיטה הוא רק רוצה לישון הוא קם בשש הוא רוצה לישון עד עשר מה, מה, מה בוער עכשיו לקום באיזה אדם פתאום חסר אונים לא יכול לעשות שום דבר שעור במיטה חסר אונים זה בחינת יהודה אז כמו שאמרנו קודם מבחינת יהודה אל תתייאש אל תיפול בדעתך אל תיפול בדעתך מבחינת יהודה אל תיפול בדעתך אלא תעלה את זה לקדוש ברוך הוא תגיד לקדוש ברוך הוא אני רוצה אני לא יכול תעזור לי אני לא מתייאש ממך כשיודעים לאחד את שני המיני דעת האלה שהם סותרים זה את זה לכן הם עומדים על חוד קטן של הסביבון וכל סיבובי העולם זה הסוד הזה זה הסוד של ייחוד יהודה ויוסף אז ש... שאנחנו יודעים את, ה... יודעים את הדבר הזה ככל שזה מתברר בתוכנו זה למעשה לאט לאט הקדוש ברוך הוא מגלה איך שזה הכל אחדות נכון לפעמים אתה יוסף לפעמים אתה יהודה ותלמד לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם כך וגם כך וזה סוד הדומית זה נקרא האבן היקרה, שזה מביא את האדם, רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, שזה מביא את האדם, מקרב את האדם לגאולה, לגאולה הפרטית שלו, לגאולה הכללית, שזה יתגלה. אז החיגר מצא את הדומית. אז כמו שאמרנו שהדומית זה ההערה הרוחנית החדשה שמתגלית בעולם, וההערה הזו זה הערה צדיק האמת, שמירה בתוכנו, מירה בנשמות, ומלמד, כל התורה של רבנו זה ללמד אותנו את, ה, את יוסף ויהודה. עד רבנו העולם היה יוסף, זה היה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, יודעים את זה, אני זוכר שלפני בערך 25 שנה היו מדברים, היינו קצת מדברים מדיבורים של התחזקות של רבנו, שאם קשה דברים מרצונות, אז נתחזק ברצונות, אני אגיד לכם משהו, זה לא בעקצן לא אני אומר את זה, רצו לזרוק עלינו אבנים, כופרים, ר... משוגעים, מי מדבר כאלה דיבורים? מה זה רוצה? מה זאת אומרת רצונות? תעשה. אף לא יכלו לקבל בעולם, כולל בתור ברסלב, הרבה מאוד גם בתור ברסלב, לא יכלו לקבל את הדבר הזה. מה זאת אומרת אתה לא יכול אז אני מתחזק ברצונות? אין כזה דבר לא יכול. לא יכלו לקבל את המושג הזה, את ה... לקבל שיש מציאות שאדם לא יכול. ואז יש עצה, אתה לא יכול אז תתחזק ברצונות. למה? זה יוסף, בחינת יוסף שהתנגדה לבחינת יהודה. לא יכלו לקבל את בחינת יהודה. היום כמעט כל העולם מדברים מזה. מה שקרה ב-25 שנה האלה, שכזה ירד כל כך הרבה אור של הדבר הזה, שהיום רואים בכל מקום. אם לא יגידו את זה לבן אדם, לא יגלו לאדם שיש בחינת יהודה של... או הדעת, העצות של חוסר אונים, ספק אם תמצא איזה יהודי, אז כולם ילכו, ייסעו לזה, למנהתן, להיות שם, לגור בבנתן, לגור עם הגויים. יגידו להם, משוגעים, לא מבינים אותנו. לא, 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 יוכלו, לא יוכלו לקבל את התורה, אדם לא יכול לקבל את האמונה, לא יכול לקבל את הדרך של עבודת השם. אז זה, זה הסוד של ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, יש את האיחוד. לאט לאט מתגלה בעולם האיחוד של יוס, יוסף ויהודה, שזה כל פרשת השבוע, ויגש יהודה אל יוסף, ואז, אז המפגש של המלכים, אז זה מה שכתוב במדרש, והנה המלכים נועדו עברו, עברו יחדיו, עברו, פירוש ראשון זה כעס, פירוש שני זה ממתיק את כל הדינים, אז ככה מובא במדרש. אז זה באמת שניהם אמת. התחלת המפגש זה כעס, למה? יוסף לא יכול לקבל את יהודה, לא יכול לקבל את המציאות של יהודה, אבל אחרי שהוא מקבל ולומד להסתדר איתו, זה מבטל את כל הדינים, לכן שני הפירושים אמיתיים במדרש. אז החיגר עבר את כל הבחינה הזאת, ואז הוא הגיע לדומית, והדומית, הבן אומר, זה אבן טובה, והיה מרובה, וכל צד היה לו סגולה אחרת, ובצד אחד היה כתוב שמי שיאחז את אותו הצד, יישא אותו למקום שיום ולילה נתקבצים ביחד, שהשמש והירח נתקבצים שם ביחד. וכשעקר העשב עם השורש היה שם אדומית, נזדמן שאחז אותו, אחז באותו הצד, המסוגל לקחת אותו למקום שיום ולילה מתקבצים. ונשא אותו, הוא בא למקום שיום ולילה נתוועדים יחד, והסתכל והנה הוא שם במקום ששמש וירח באים ביחד כנ"ל, ושמע את, הירח, את השמש והירח מדברים. נסביר קצת. רבנו אומר, האבן הטובה הזאת זה כבר מופלא, למה? כי נזכור, זה כבר מתחיל להיות עולם התיקון, זה מדרגת התיקון שאדם זוכה להיכנס בשערי עולם התיקון זה כבר מתחיל להיות עניינים אחרים לגמרי, הכל הכל משתנה, בעזרת השם שבוע הבא אנחנו כבר נהיה בעולם התיקון לגמרי, וזה, זה יהיה השיעור ביום שלישי זה יהיה שיעור הכנה לשיעור של משיח בירושלים, נצטרך להכין מבואות, מקורות, הוא יגיד לנו וזה נכין זה, אז זה עולם התיקון, זה הסוד של הדומית, אז רבנו אומר, האבן הזאת הייתה מרובה. הכוונה שיש לה ארבעה פינות. צריך לראות איך בונים אבן עם ארבעה, ארבעה צדדים. וצריך, צריך לראות איך עושים את זה. זה לא דבר פשוט. אבל על כל פנים, זה היה אבן עם ארבעה צדדים, ובכל צד היה דבר אחר. ובצד הראשון, כשאדם היה תופס את האבן באיזשהו צד, זה היה מביא אותו לאותו מקום שכתוב בצד הזה. והצד הראשון שהוא מגלה לנו פה רבנו שהיה באבן הטובה שזה מפגש של היום והלילה ושם יש שיחה בין השמש והירח כי הירח זה בחינת לילה השמש זה בחינת יום אז שם הם נפגשים שמש וירח נפגשים ומדברים יחדיו וכיום שהוא תפס את האבן שם הוא מיד הגיע כבר למקום הזה שהשמש והירח נפגשים אומר הביאור הליקוטים על זה רבנו גילה לנו עוד צד אחד באבן הזאת זה בהמשך הסיפור אנחנו נראה עוד צד אחד אבל רבנו, לא, שני צדדים הוא לא גילה לנו. אז אומר רבי אור הליקוטים, ששני הצדדים הנוספים שיש על האבן הזאת, זה רק משיח כבר ידע לגלות לנו, יוכל לגלות לנו את הסוד הזה. אז האבן הזאת, כמו שאמרנו, זה עולם התיקון, מדרגת התיקון. הכוונה, מדרגת התיקון, ככל שאדם זוכה, אחרי שנים, לזכות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הן מבחינת יוסף, הן מבחינת יהודה, לדעת שאיפה שאפשר עושים את המסירות נפש הכי גדולה. איפה שאי אפשר, אז מתחזקים בהתחזקויות הכי גדולות שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו, שזה המין, שתי בחינות. ככל שאדם עובד את זה, רבנו כותב בליקודי מוהר"ן, תורה ו', אזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. אז מתחילים להיפתח לו שערים, והשערים זה האבן הטובה, ואז הוא מגיע, ל, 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 מי שמגיע לאבן הטובה, הוא מגיע למדרגה הרוחנית והשגות, כבר איך הוא עוזר בתיקון העולם עצמו. איך עוזר לאחרים להגיע לתיקון העולם. והבחינה הזאת הראשונה, שזה השיחה של השמש והירח, זה השגה הראשונה שיש אצל החיגר, שעלה ממדרגת חיגר עכשיו, כבר למגלה למג... שהוא כבר במדרגת התיקון. הוא מתחיל להשיג השגות איך לעזור לאחרים, איך לעזור לעולם להגיע לתיקון שלהם. אז הוא אומר, אז אומר רבנו, שהשיחה של השמש והירח הייתה, שהשמש היה כובל, מתלונן. לפני הירח. ואומר לו ככה, מספר השמש לירח את הבעיה שלו. גם, גם לשמש ולירח יש בעיות. אז עכשיו השמש מספר לירח את הבעיות שלו, והירח מספר לשמש את הבעיות שלו. אז השמש אומר לירח, מה הבעיה שלי? באשר שיש אילן, שיש לו ענפים רבים. ופריו ועליו, וכל ענף וענף הוא פרי ועלה, יש לו סגולה מיוחדת. שזה מסוגל לבנים, וזה מסוגל לפרנסה, וזה מסוגל לרפואות. כל מיני רפואות וזה האילן הזה זה הברכה הכי גדולה כי יש לו את כל המיני שפע כל מה שאדם צריך יש באילן הזה וזה האילן היו צריכים להשקוטו, ואם היו משקים אותו היה מסוגל מאוד ולא די שאין אני משקה אותו אלא על ידי שאני מזריח עליו מאיר בו מחמם אותו אני מייבש אותו כי לא משקים אותו אז בגלל שלא משקים אותו אז כל מה שאני מעיר על האילן הזה זה רק מזיק לאילן לא אם היו משקים את האילן אני אומר השמש, הייתי יכול לתת לו הרבה הרבה, הייתי יכול לעזור לאילן הזה לגדול, אבל עכשיו שלא משקים את האילן, מה שאני מעיר לו, זה רק מזיק לו, זה מייבש את האילן. ענתה הלבנה ואמרה, אתה, יש לך דאגות של אחרים, אתה דואג על האילן, זה הדאגות שלך, אבל אני אספר לך את הבעיה שלי, לא בעיות של אחרים, כל הבעיה שלך, זה הירח אומר לה השמש. כל הדאגה שלך זה העניין של האילן, זה לא אתה, זה האילן, אז אתה דואג על האילן. אבל אני, אומרת הלבנה, אני דואגת את הדאגות שלי, מה שלי יש. היות שיש לי אלף ערים, כך אומרת הלבנה, וסביבות האלף ערים האלה יש עוד אלף ערים. ובערים האלה מקום השדים, באלף ערים השניים זה מקום השדים. והשדים יש להם רגלי תרנגולים, ואין להם כוח ברגליהם, והם יונקים מהרגליים שלי את הכוח. ומחמת זה, אין לי כוח ברגליי. לכן הלבנה אומר, הירח, הלבנה אומרת לשמש, לכן אין לי כוח ברגליים שלי. ויש לי אבק שהוא רפואה לרגליי. ובאמת, אם אני אשיג את האבק הזה, ויש לי אותו, אז יהיה לי רפואה לרגליים שלי. הוא בא רוח ונושא אותו. בא הרוח ולוקח את האבק. כל פעם שיש לי את האבק הזה, בא הרוח ולוקח אותו. ענתה החמה, אמרה החמה, את זה אתה דואג בלשון תימה. זה תשובת החמה, השמש. לירח. אגיד לך רפואה, שיש דרך והוא עכשיו אומר, השמש אומר לירח מה הרפואה שלו, מה התיקון שלו. אז זה צריך קצת להבין מה זה השיחה הזאת של השמש והירח. מה השמש אומרת, מה כוונת הדברים, ומה אומר, אומר הירח. זה אמרנו כמה וכמה פעמים שעניין, שעניין כל הסיפורי מעשיות של רבנו זה משלים, רמזים לעניינים מאוד מאוד עמוקים בכל סדר הנהגת העולם. המושגים של שמש וירח, מושגים של שמש וירח זה מובא הרבה מאוד בזוהר, בכתבי רבנו ארי ועוד בספרי המקובלים, הרבה מאוד העניין של השמש והירח, שהם בכל הספרים הקדושים, השמש והירח מרמזים לשני מידות רוחניות בסדר הנהגת העולם. בלשון המקובלים השמש נקרא התפארת והירח נקרא הלבנה, אה, והלבנה, הירח נקרא המלכות. זאת אומרת יש פה שתי הנהגות שהן נקראים תפארת ומלכות. השמש כמו שאמרנו כנגד התפארת, הירח זה כנגד המלכות, שהשתי המידות האלה הן דורשות מאיתנו עבודות מסוימות, הסתכלות מסוימת, מצוות מסוימות, שעל ידם אנחנו מתקנים למעלה את התפארת ואת המלכות. ויש סדר של תיקון התפארת שזה השמש ויש סדר של תיקון המלכות שזה הלבנה. השיחה ביניהם, השיחה בין השמש והירח בדרך רמז והלבשה רבנו אומר לנו בעצם מלמד אותנו דרך זה מה הפגם שאנחנו פוגמים במידת התפארת ומה הפגם שאנחנו מעצמנו פוג... פוגעים במידת המלכות. התלונות שהשמש והירח מתלוננים זה למעשה זה למעשה בא ללמד אותנו בחוכמה העצומה של רבנו זה איזה טענה יש לקדוש ברוך הוא כנגדנו שאנחנו לא עוסקים בתיקון התפארת ואיזה טענה יש לקדוש ברוך הוא כנגדנו שאנחנו לא עוסקים בתיקון המלכות ועיקר זה כתוב באין ספור מקומות אצל המקובלים ועיקר התיקון כל העולמות זה לתקן את התפארת והמלכות עיקר עבודתנו זה תיקון התפארת והמלכות אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה ולכן פה רבנו מלמד אותנו מה העבודה של תיקון התפארת מה של תיקון המלכות. השמש היא הראשונה שמדברת ואז היא אומרת את תלונתה. השמש אומרת כך: אני, יש אילן שאם היו משקים את האילן הזה במים הייתי יכולה מאוד לעזור לעניין הזה לצמוח ולפרוח והאילן הזה הוא כל השפע של כל העולם האילן הזה. אבל מכיוון, מכיוון שלא משקים אותו במים עכשיו אני לא רק שאני לא מועילה לאילן אלא אני, אני מזיקה לו בזה שאני זורחת עליו אז נתחיל קצת בקצרה ובעזרת השם נמשיך בזה. האילן זה נקרא עץ החיים והתורה אומרת לנו במרכז הגן עץ החיים. רבנו ארי קורא לספר שלו עץ החיים שזה כל יסוד הקבלה. המושג עץ החיים זה המושג למעשה שנקרא כל צינורות השפע שהקדוש ברוך הוא הניח בבריאה להשפיע לכל העולמות ובפרט לעולם שלנו. אז המושג, עץ חיים זה, זה לשון של משל שבא להסביר ולתאר לנו שיש שפע למעלה, יש דרכים של שפע למעלה והשפע וה... הזה שיש ב... ב... בעץ החיים, ב... בבחינות, בצינורות שפע האלה, יש בהם את הכל, כל מה שאנחנו צריכים יש שם, אדם צריך בנים, זיוור, כסף, הצלחות בכל מיני דברים, בתוכו מה שאדם צריך בנפש, הכל יהיה שם באילן, אנחנו צריכים, אם נתקן את האילן, נתקן את צינורות השפע, הכל יהיה טוב, לא יהיה לנו שום דבר פה אומרת החמה אני יכולה להועיל מאוד לצינורות השפע להשפיע לעץ החיים להמשיך את כל ההשפעות שלו אבל כדי שאני אשפיע עם ישראל צריך לעשות תיקון משלו עכשיו נבין קצת יותר מה הכוונה השמש רבנו ארי כותב שהשמש מרמזת אמרנו קודם על אור התפארת גם בד בבד גם על החוכמה על, על השכל כל יהודי מטבעו אוהב ללמוד תורה ואוהב את החוכמה ורוצה להבין עוד ועוד וברוך השם זה, זה אמת ודאי שזה אמת כל, כל המרבה בלימוד הרי זה משובח כשהחוכמה נמצאת כשהחוכמה נמצאת במקום הנכון שלה ודאי שזה תועלת עצומה מאוד מאוד לכל העולם ולכל הבריאה ולאדם עצמו לכן אומרת השמש אני מאוד יכולה להועיל לאילן אני יכולה מאוד להמשיך הערה רוחנית לכל צינורות השפע שישפיעו את כל ההשפעות אבל, אי אפשר רק לעסוק בחוכמה בלי להשקות את האילן במים. מה זה מים? שבחי ליבך כמים נוכח פני השם, האדם מצד עצמו צריך להתעורר בעבודת האמונה והתפילה שעל ידה אז, הוא, אז מתוקן העץ החיים. אז האילן יכול להגיע לתיקון שלו והחוכמה מאוד מועילה. אבל יש ניסיון שזה בעצם התלונה הטענה של השמש. יש ניסיון כנשמות ישראל מחמת שמאוד דבקים מאוד מאוד דבקים בחוכמה אז יש כזה יצר הרע לעסוק הרבה הרבה בחוכמה ולעזוב את העבודה של התפילה של הפשטות של האמונה הפשוטה וללכת עם הקדוש ברוך הוא בכל המצבים של החיים שלנו ולראות אותנו זה אומר את החמה שזה החוכמה אומרת אני יכולה מאוד להאיר את עץ החיים אני מאוד יכולה להאיר את האילן הזה שימשיך את כל ההשפעות מדוע? כשהחוכמה החוכמה תכיה את בעליה ואתה וכולם בחוכמה עשית זה דבר מאוד גדול אבל אומרת, אומרת מידת החוכמה אם אין עבודה של אמונה פשוטה אז לא, שרק שאני, לא רק שאני לא מועילה בהשפעות לא לעץ החיים לת, לתת את כל ההשפעות שלהם אלא אני עוד מזיקה אני מייבשת אותו אני מקלקלת אז מידת החוכמה היא בבחינה שיכולה להיות ברכה מאוד גדולה אבל חס ושלום גם יכול להיות קללה גדולה מאוד לכן מה, מה החמה אומרת החמה אומרת חסרת העבודה של הפשטות, של האמונה הפשוטה, שזה ההתערותא דלתתא, שזה מה שרבנו אומר, בוודאי שרבנו מחזק אותנו מאוד בלימוד התורה, רבנו מחזק אותנו מאוד בכמה ב... שאדם יכול יותר לעיין ולהבין, זה דבר גדול מאוד, אבל בד בבד רבנו אומר לנו, אסור לשכוח את העבודה של התמימות, של הפשיטות, אתה יכול להיות הגאון הכי גדול בעולם, אבל בד בבד תעשה כל יום שהיה התבודדות, תעשה חשבון נפש, מה אני צריך לתקן בעצמי, תבוא לפני הקדוש ברוך הוא בהכנעה תדע לך שאתה לא יכול לעשות שום דבר זה המים שמשקים את האילן אז החוכמה היא מתי היא ברכה מאוד גדולה לאדם ולעולם? ברגע שיש את העבודה של התמימות והפשיטות של ההתבודדות של התפילה וכן הלאה אבל אם האדם רוצה להיות רק דבק בחוכמה לא רוצה לעשות את העבודות הפשוטות הוא אומר לא אני רוצה להיות רק באור החוכמה רק דבוק בתורה לא רוצה לרדת לעב, לעב, לעבודות של התמימות והפשיטות, אז החוכמה מאוד מקלקלת. מאוד מאוד מקלקלת, זה מה שאומרת החמה, אני מייבשת את האילן. לא רק שאני לא מועילה לו, עוד אני מייבשת אותו. קצת להבין את זה בעוד רובד, בעוד רובד מאוד עמוק, מדוע זה כך? מדוע בלי העבודה של התפילה, התבודדות, האמונה, ההתקשרות עם הצדיקים, שכל זה זה נקרא המים שמשקים את האילן, מדוע החמה מזיקה, כי זה עדיין לשון משל, קצת להבין את זה יותר לעומק. אומר, רבנו אומר פה נקודה, רומס פה נקודה מאוד עמוקה. החוכמה זה, זה אחד מהשורשים העמוקים והפנימיים ביותר בלב האדם, בנפש האדם. לכן כולם בחוכמה עשית, ואדם שזוכה לחוכמה, החוכמה תחיה את בעליה, זה דבר נפלא. אבל בד בבד, כנגד כל מידה ומידה, הכי, הכי קדושה, תמיד יש יצרה כנגד זה. כנגד, מהו היצרה שעומד כנגד החוכמה? היצרה כנגד החוכמה זה מידת הגאווה. אם אדם, עוסק וזוכה לחוכמה, והוא יכול, יכול להיות שהוא חכם גדול מאוד, זה דבר גדול, אבל שידע, כל אדם שידע, הוא בסכנה מאוד גדולה, כי הוא יכול להיות בעל הגאווה הכי גדול בעולם. אין דבר שמוליד בלב האדם את מידת הגאווה יותר, יותר מאשר מידת החוכמה. לכן אומר רבנו, אם יש עבודות של המים, להשקות את האילן, שזה התמימות, הפשיטות, זה ההתבודדות, זה התפילה, התקשרות עם הצדיקים, כשהאדם בא להתבודדות, אולי היום היית גאון עולם. אמר, היית, אתה לומד ב, בישיבה הכי הכי, הכי גדולה, ב, ה, הכי, של הלמדנים הכי גדולים, הייתה סוגיה היום בתוספות, אף אחד לא הבין בישיבה, רק אתה הבנת. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נותן לך מתנה, אתה בעל כישרון עצום. אז מה אתה צריך לעשות אחר כך? אבל אחרי הלימוד אתה צריך, צריך לעשות התבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא תודה רבה שזיכית אותי להבין את זה. אתה רחם עליי שאני לא אפול לגאווה של השיגעון הכי גדול בעולם, שאני אתחיל לקחת את זה לעצמי. שאשרי הדור שאני בתוכו, איזה זכות יש לישיבה הזאת שאני לומד פה. מי היה יודע כזה להגיד כאלה פשטים? מי יודע להגיד כאלה פירושים? איזה זכות יש להם? אני לא יודע. בעולם הבא אני אדע איזה זכות יש להם שאני לומד איתם. זה, זה ההתבודדות מתקנת את זה. מדוע? כי בהתבודדות אדם בא, קודם כל אמרו לקדוש ברוך הוא תודה. תודה רבה, אני, אני מצד עצמי, אני יודע, אני מכיר את עצמי. אז כשאדם בא להתבודדות אז מיד מזכירים לו, נכון, היום היית הגאון הכי גדול, אבל תזכור ששבוע שעבר היית הסתום הכי גדול, לא הבנת שום דבר, לא ידעת להגיד שום פירוש על, בסיפורי צדיקים בקושי יכולת לקרוא, מרוב מה שעבר עליך. אז האדם לומד על ידי העבודות של התמימות בפשיטות, שזה התבודדות, תפילה, התקשרות עם הצדיקים, חשבון הנפש, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, להדליק נר לצדיק, זה כל זה נקרא עבודות התמימות בפשיטות. אדם משקה את האילן. ההשקיה של האילן, אז החוכמה באמת מחיה את בעליה, ואז היא מאירה בתוך האדם. למה? מכיוון שהמים, שזה העבודות האלה של האמונה הפשוטה, הן שומרות על האדם לא ליפול לגאווה מצד החוכמה. ואדרבה, כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם כך הולך, ולא מחפש את הגאווה, אלא באמת רוצה ללמוד, רוצה להבין, רוצה להחכים, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר, כדי לעזור ל... לה... לעולם להגיע לתיקון שלו אבל מתוך הכנעה לא מתוך גדלות וגאווה כשהאדם יודע את זה אז זה באמת תיקון העולם לכן זה התלונה של השמש השמש אומרת השמש אומרת, לא משקים את האילן אז מה שמשיגים בי מה שהם לומדים ומחכימים זה רק מזיק זה, לא, זה לא מועיל לתיקון העולם זה רק סוגר את השפע אני מייבש את, את עץ החיים מדוע? בגלל העניין של הגאווה יש, חז"ל אומרים שיש כמה דברים שגורמים גאווה לאדם, עושר מביא גאווה לאדם, גבורה שאדם הוא בעל תושייה יכול להסתדר בכל מקום זה יכול להביא גאווה ל ל לאדם, אבל חז"ל אומרים אבל יותר מהכל זה החוכמה, החוכמה זה, ה זה הדבר שהכי הכי מביא גאווה לאדם, אז זה לא אומר שלא לא נשאף לחוכמה, המהות של הנשמה שלנו הרצון הפנימי של הנשמה שלנו זה כן להגיע לחוכמה וכל המרבה הרי זה משובח, אבל בתנאי אחד, בתנאי כזה שגם תשקה את האילן בעבודות הפשוטות של תפילה, התבודדות, חשבון נפש, תגיד, ת, תגיד תזכור, ת, אחד העבודות של ההשקיה זה שאדם ברוך השם עכשיו יש לו תקופה ברוך השם הוא מאיר לו והולך לו טוב, אבל תזכור לפני שבועיים, תזכור איפה היית, אתה זוכר שהסתובבת ברחוב? ורצית ל... מישהו עזר לך, לא היה לך נעים עם הצורה שלך להיכנס לאיזה פאב, אבל אתה היית נכנס לאיזה פאב, אתה בעצמך רצית להיכנס, לשתות שם, לא לעשות עבירות, רק לשתות איזה כוס ויסקי ולשכוח את כל העולם, אתה זוכר את זה. אז אדם נזכר בזה, זה העבודו. אז אדם בא בהכנעה לקדוש ברוך הוא, הוא מכיר שכל מה שהוא מקבל ומבין זה מתנות חינם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה, זה המים ואז האילן, עץ החיים, הוא יכול לפרוח, יכול לגדול ולהמשיך את כל ההשפעות שלו. אז זו התלונה, זו התלונה של השמש, שהשמש התלוננה, התלוננה על הנקודה הזאת. תהיה רצון שנזכה לזה.